ערב טוב, אמרנו בפעם הקודמת שהמקור העיקרי להכרת תקופת הגאונים וגם לפניה הוא איגרת רב שיר הגאון, ודיברנו על השאילתות שהוא הספר הראשון שהתחבר אחרי התלמוד, והיום נעסוק בדמותו של רב יהודאי גאון. רב יהודאי גאון היה הגאון המפורסם ביותר בראשית תקופת הגאונים. הוא חי באמצע המאה השמינית למניינם. זה לא ממש ראשית התקופה, אבל זה קרוב לראשית התקופה. אמרנו שתקופת הגאונים התחילה בערך בשנת 690, אז כך שאמצע המאה השמינית, דהיינו 760, בערך נפטר רב יהודאי, זה עדיין התקופה הראשונה, ורב יהודאי היה גאון סורה, אבל מקורו היה בפומפדיטה. רב שריה אומר, והוא נמי פומפדיטה אבא, ולא הווה מן דפליג בחוכמה בסורה, ושקלי שלמה נשיאה ומניה לאתם. הנשיא, דיינו ראש הגולה בבבל, היה חוץ מאשר הסמכות התורנית שהתרכזה בשתי הישיבות בסורה ופומפדיטה, הייתה סמכות שלטונית של יהודי שהתמנה בהסכמת השלטונות הפרסיים, והוא נקרא ראש הגולה, ראש גלותה, כפי שאנחנו יודעים מהגמרא. גם בתקופת האמוראים כבר היה מושג הזה ריש גלותה, ואותו שלמה ריש גלותה מינה את רב יהודאי להיות גאון בסורה, למרות שהוא היה מפומפדיטה. והדבר המעניין הוא שגם אחיו של רב יהודאי, ששמו היה רב דודאי, היה גאון באותה תקופה בפומפדיטה. הם היו שני אחים, זה היה פעם יחידה בכל תקופת הגאונים, ששני אחים היו שני הגאונים של שתי הישיבות. רב דודאי היה בפומפדיטה, ורב יהודאי מונה על ידי ראש הגולה להיות גאון סורה. והוא ואחיו היו גאונים בתרתי מטיבתא בפרק אחד. עוד אומר רב שרירה שרב יהודאי מאור עיניים היה. יש אמנם גרסה אחרת, מאיר עיניים היה. אז לפי הגרסה מאיר עיניים אפשר להבין שזה סתם שבח כזה, מאיר עיני חכמים, כמו שנאמר על רבי מאיר שהוא מאיר עיני חכמים בהלכה. אבל לפי הגרסה מאור עיניים, הכוונה שהוא היה סגי נאור, כלומר שהוא היה עיוור. וזאת הגרסה הנכונה, כי יש עדויות נוספות על כך שרב יהודאי, לפחות בחלק מימיו, לא ראה בעיניו, ותלמידיו כתבו מפיו. הוא לא כתב בעצמו את הספר החשוב ביותר של כל ראשית תקופת הגאונים, והוא ספר הלכות פסוקות. ספר הלכות פסוקות לרב יהודאי הוא ספר ההלכה הראשון המקיף שנכתב אחרי התלמוד. דהיינו, אם השאילתות הוא ספר שהוא לא ספר הלכה מקיף, מפני שהוא עוסק בנושאים ספציפיים לפי פרשיות התורה, יש בפרשת בראשית מצוות פרו ורבו, אז הוא מדבר על פרו ורבו. הוא עובר לפרשת לך לך, הוא מדבר על מילה, וכך הלאה. לעומת זאת, הלכות פסוקות הוא ספר שנכתב כספר הלכה רצוף, דהיינו הוא אמור להכיל את כל ההלכות של התלמוד שנוגעות בזמן הזה, והוא סידר אותם לפי נושאים שהם לא בהכרח לפי סדר מסכתות הש"ס, והוא היה אמור לשמש כספר הלכה פסוקה, כלומר כן שולחן ערוך. הספר הזה, כפי שאמרנו, לא התחבר בידיו של רב יהודאי,
אלא על ידי תלמידיו שכתבו מפיו, אבל הוא היה נחשב לספר סמכותי ביותר במשך כל ראשית תקופת הגאונים, והראשונים, לא רק הגאונים עצמם, אלא גם הראשונים עדיין השתמשו בספר הזה כספר הלכה סמכותי. הרמב"ן למשל, מלבד הספר הלכות גדולות שעליו נדבר, שהתחבר יותר מאוחר, עדיין מביא די הרבה את הלכות פסוקות, שהיה לו, היה בידיו ספר הלכות פסוקות של רבי יהודה. עכשיו, מה יש בידינו? בידינו יש כתב יד אחד בעולם שהוא ספר הלכות פסוקות לרבי יהודה, ככה הוא מיוחס, והוא לא שלם, הוא לא מקיף את כל הספר. הדבר המעניין הוא שיש גם, הספר נכתב בארמית, כלומר בלשון תלמודית, ויש גם ספר בעברית צחה, רק בעברית, שהוא תרגום של ספר הלכות פסוקות לעברית, שנעשה בארץ ישראל. מכאן רואים עד כמה שהספר הזה היה נחשב, שבארץ ישראל תרגמו את הלכות פסוקות של רב יהודאי, והספר נקרא בשם הלכות ראו. הלכות ראו זה בעצם תרגום לעברית של הלכות פסוקות. גם הוא לא שלם, גם הוא מתחיל פתאום באמצע הלכות שבת. ראו כי נתן השם לכם את השבת, מזה נקרא הספר הלכות ראו. שני המקורות האלה נמצאים בידינו. אחר כך מצאו עוד קטעים של ספר הלכות פסוקות בגניזה בקהיר וכדומה, וכל מה שיש כיום זה הספר הזה, הלכות פסוקות, שהוא כולל את כל החומר שקיים היום, דהיינו הכתב היד היחיד הזה בעולם, פלוס הוספות מהגניזה, וזה יצא לאור בהוצאת אהבת שלום לפני כמה שנים. זה ספר שהוא, כפי שאמרנו, מסודר לפי נושאים, הלכות שבת, הלכות יום טוב, הלכות בכורות, הלכות נידה וכדומה, והוא מביא את הספר לאוויר, כן? הוא נמצא בספרייה, אז כך שאפשר לראות אותו בספרייה. המקור ההלכתי הקדום ביותר שיש לנו חוץ מהשאילתות. וכפי שאמרנו, הסמכות שלו היא גדולה, הוא מביא רק את המסקנות של הגמרא להלכה. מה שלמעשה עשו אחריו, הריף, בעל הלכות גדולות שעוד נדבר עליו, ואחרים. אז הראשון והקדמון הוא רבי יהודאי. הרצה אל רבי יהודאי גאון הייתה עצומה, ורואים את זה באופן מיוחד בכתביו של תלמיד תלמידו, שמצאו חיבור שלו בגניזה בקהיר. שמו של התלמיד הזה היה פירקוי, שם מוזר קצת, אבל בהתחלה חשבו שזה בכלל לא שם, אלא שזה פרקים, בסוף התברר שזה שם האדם, פירקוי. והוא כותב על, הוא כתב חיבור על מנהגים מסוימים שהם מנהגי טעות, ובעיקר מנהגים שנהגו בארץ ישראל. הוא היה תקופה מסוימת בארץ ישראל, וראה שם מנהגים מסוימים לגבי תפילות, לגבי הלכות איסור והיתר, שלא תאמו את המנהגים הבבליים שנהגו בישיבות בבבל, והוא כותב חיבור להראות את הטעות שבמנהגים האלה. אחד הדברים שהוא עוסק בהם בהרחבה זה הנושא של הוספת פיוטים והוספת לשונות שהן לא הלשונות של חז"ל לתפילות. זה דבר מאוד מעניין ואפילו אקטואלי, הרי אנחנו מתקרבים לימים הנוראים, וקהילות ישראל השונות
נהגו להכניס פיוטים לתוך תפילת 18 ולתוך ברכות קריאת שמע. הוא מתנגד לזה בחריפות. והוא אומר מכאן אתה למד שאסור להוסיף אפילו אות אחת בשבחו של הקדוש ברוך הוא, מה שלא תקנו חכמנו זה. וכל שכן, שאסור לשאול אדם צרכה בשלוש ראשונות ובשלוש אחרונות. וכל שכן, שאסור לומר איסור ויתר והגדה. אתם יודעים מה הוא מתכוון? הוא מתכוון לפיוטים של פייטני ארץ ישראל, שהיו מכניסים לתוך הפיוט, אגדות, הלכות, כל מיני דברים שמעניין הדיומה, אבל לא מנוסח התפילה. וזה היה מקובל בארץ ישראל. והוא יוצא נגד זה בחריפות עצומה. עכשיו, לעניין מה אנחנו מביאים את זה פה? לא לעניין הדיון הזה, אלא לעניין זה שהוא מזכיר את רב יהודאי, שהיה רבו של רבו. דברים הללו אין מעיין אותם ומדקדק בהם אלא הוותיקין, כגון מה רב יהודאי, שלא היה כמותו מן כמה שנים עד עכשיו, שהיה גדול במקרא ובמשנה ובתלמוד ובמדרש ובתוספות ובאגדות ובהלכה למעשה, ולא היה אומר דבר שלא שמע מפי רבו, והיה גדול בקדושה ובתהורה ובחסידות ובענווה, והיה מדקדק בכל המצוות כולן ומאסיר עצמו לשמיים, והיה מקרב את הבריות לתורה ולמצוות ולא הניח כמותו. אף אתם התבוננו לדבריו והבינו שבעלי יראת שמיים וחכמים אתם, שכל הדברים הללו אין כולם בתלמוד. על המנהגים האלה של הוספת דברים בהלכה, בתפילה. ואחר כך הוא מדבר גם על נושא של איסור ויתר, על עניין של צריכת הריאה. ועל זה הוא מביא להם עדות, על משהו שרב יהודאי הורה, והוא אומר שתלמידיו של רב יהודאי שאלו אותו, מניין לו הדבר הזה? ואמר מה רב יהודאי ז"ל, מעולם לא שאלתם אותי דבר ואמרתי לכם, אלא דבר שיש לו ראיה מן התלמוד, ולמדתי הלכה למעשה מרבי. אבל דבר שיש לו ראיה מן התלמוד ולא היה בידי הלכה למעשה מרבי, או שהיה בידי הלכה למעשה מרבי ואין לו ראיה מן התלמוד, לא אמרתי לכם. ככה היה מנהגו של רבי יהודאי, שהוא אמר רק דברים שהיה לו מסורת מרבותיו. דהיינו, מי זה רבותיו? שרבי יהודאי זה כבר ראשוני הגאונים, כבר הסבוראים, וגם יש לו ראיה מן התלמוד. אם היה חסר אחד משני התנאים, הוא לא היה אומר הלכה. אבל שהייתה לו סמכות עצומה בעיני הבאים אחריו. כותב רב שרירה, ובאותם הימים בתרי נפק ענן. מה זה? אתם יודעים? ענן, המייסד של הקראות, המייסד של הפרישה מדרך הפרושים, אנשי ההלכה, היה אחרי רבי יהודאי. רבי יהודאי חי, כפי שאמרנו, באמצע המאה השמינית, הוא נפטר בערך ב-762. ובאמת, לפי הידוע מההיסטוריה, הפעולה של ענן התחילה ממש סמוך אחרי פטירתו של יהודאי, רב יהודאי, כמה שנים אחריו, שנות ה-70 של אותה מאה, התחילה הפעולה של ענן. אבל הפעם הראשונה שענן נזכר בספרות הגאונים, הוא בסדר אברהם גאון. בסדר אברהם גאון, שזה שייך ל-100 שנה יותר מאוחר, יותר מ-100 שנה, 120 שנה יותר מאוחר מרב יהודאי, נדבר עליו בעזרת השם שנגיע אליו, הוא מזכיר בפעם הראשונה את התופעה הזאת של הפורשים האלה, והוא מזכיר את זה בליל הסדר, בהלכות ליל הסדר. בסדר אברהם גאון,
רב עמרם היה גאון סורה אחרי רב נטרונאי גאון. רב נטרונאי גאון היה אחד מגדולי הגאונים המשיבים, יש הרבה, יש לנו ספר שלם של תשובות של שו"ת של רב נטרונאי. וכך כותב רב עמרם בסידורו. כך אמר רב נטרונאי ריש מטיבתא. מי שאומר בקידוש של פסח אשר קידש את ישראל, וכשגומרים מה נשתנה, אינו אומר עבדים היינו לפרעה במצרים, ואינו אומר מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, אלא אומר, ויאמר יהושע אל כל העם, עד ויעקב ובניו ירדו מצרים, ואומר מברוך שומר הבטחתו לישראל עד צא ולמד, פסוקים כמות שהם, ואין אומר מדרש כלל, תמה גדול בדבר הזה. מי שנוהג מנהג זה אין צריך לומר שלא יצא, אלא כל מי שעושה כן, מין הוא וחלוק לב הוא, וחופר בדברי חכמים ובוזה דברי המשנה והתלמוד, וחייבים כל הקהילות לנדותו ולהבדילו מכלל ישראל. פה אנחנו שומעים, זה כבר לא ויכוח הלכתי, זה כבר בעיה אידיאולוגית ממדרגה ראשונה. יש אנשים שלא הולכים בדרך של חז"ל, לא נוהגים בליל הסדר כפי שכתוב במשנה, שפותח מתחיל בגנות, מסיים בשבח, מתחילים עבדים היינו לפרעה במצרים, דורשים את הפסוקים, לא רק אומרים אותם, על כל פסוק אומרים גם את המדרש, כפי שאנחנו יודעים בסדר ההגדה שלנו. מאיפה זה בא? הוא אומר, זה בא מאנשים שהם בבחינת מינים. והוא ממשיך ואומר כך, וכי עבדים היינו שאמרו חכמים, לא מן התורה הוא. הכתיב ואמרת לבינך, עבדים היינו לפרעה במצרים. וכי אמרו להתחיל ויאמר יהושע אל כל העם? לא, אלא מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, שכך שנינו, מתחיל בגנות ומסיים בשבח. ואמרו, מה הגנות? רב אמר מתחילה, שמואל אמר עבדים היינו. ואילולי תינה שיש בליבם וחילוק ליבם, ואין רוצים לומר דברי משנה ותלמוד, מה אכפת להם לומר מתחילה? אלא הללו מינים ומליגים ובוזים דברי חכמים, ותלמידי ענן ירכב שמו. אבי אביו של דניאל, שאמר לכל הטועים והזונים אחריו, עזבו דברי משנה ותלמוד ואני אעשה לכם תלמוד משלי. ועדיין הם בטעותם, מי זה דניאל הזה? אני לא יודע, זה, הוא אומר אבי אביו של דניאל, כנראה שהיה לו נכד, או שזה לא נכד כפשוטו, אלא תלמיד תלמידו, ועדיין הם בטעותם, ונעשו אומה לעצמם, ותיקן תלמוד של רשע ושל עוול לעצמו, וראה מרנה ורבנה אלעזר אלוף, דמין אספמיה, ספר התועבות שלו, שקוראים אותו ספר המצוות, כמה תחבולות יש בו, וצריכים לנדותם שלא להתפלל עם ישראל בבית הכנסת ולהבדילם, עד שיחזרו למוטב ויקבלו עליהם שנוהגים כמנהג שתי הישיבות, שכל מי שלא נוהג מנהג שלנו לא יצא ידי חובתו. כל הדבר הזה מופיע בתוך הסידור של רב עמרם גאון, שהוא לגבי סדר ליל הפסח, כבר הכיר שיש קהילה של קראים שהם פרקו מעל עצמם את עול התלמוד, את עול המשנה, והם אומרים רק את הפסוקים, פסוקים מהתנך. והוא מזכיר פה לראשונה את ספר התועבות, שנקרא ספר המצוות של ענן. הוא אומר שמי שיצא נגדו, זה היה מרנה ורבנה אלעזר אלוף דמין אספמיה. זה יהודי שכדאי להזכיר אותו, זה האדם הראשון שמחוץ לגבולות בבל, אדם הראשון שמחוץ לגבולות בבל, שהגאונים מכירים בו בתור חכם. הוא מספרד, מאספמיה, הוא חי בראשית תקופת הגאונים, ובאמצע תקופת הגאונים, ועמד בקשר עם גאוני בבל, ונתנו לו את התואר אלוף. אלוף זה תואר רשמי כזה שנתנו לו
בתור ראש החכמים במקום בקהילה אחרת, וקראו לו, הוא קורא לו פה מרנה ורבנה, כלומר שהוא היה תלמיד חכם גדול, אלעזר אלוף ומן הספמיה, והוא שגילה את התואבות של הספר של ענן. מעניין למה דווקא הוא באספמיה גילה את התואבות האלה, למה לא עשו את זה בבבל עצמה? יכול להיות שהספר בהתחלה הופץ בצורה מסתרת, כלומר הוא פחד מהקהילה בבבל שהייתה חזקה מאוד ובראשה עמדו הגאונים, ויכול להיות שהוא הפיץ אותו בסתר, שלח אותו למקומות רחוקים. ספר, יש רק קטעים ממנו, יש מצאו קטעים ממנו של ספר המצוות של ענן. מה שמפורסם מאוד מהדבר הזה זה העניין של לא תבערו אש בכל מושבותיכם, שהוא מפרש שאסור שיהיה אור בליל שבת, באור נר בליל שבת, אפילו שאתה מדליק אותו ביום שישי, לא תבערו אש בכל מושבותיכם. הוא מפרש שאסור שיהיה, והוא מסביר, מה הוא מסביר? דברים תמוהים. הוא מסביר ששבת זה לא יום של שמחה, אדרבה זה יום של צער, זה יום שצריך להרגיש שאנחנו רחוקים מהשכינה, שאנחנו בגלות, אז הוא אומר שזה צריך כנראה שהוא קושר את זה לעניין של גן עדן, שאדם גורש מגן עדן, היה צריך להישאר בגן עדן בשבת, והוא גורש ביום שישי. אז שבת זה, יום של צער. טוב, שאלה יפה, אבל הגמרא אומרת שבאמת רק אם זה בכלי, בצ'מה יוסרים, בכלים, אבל אם אתה מדליק אש, נגיד, בלי כלי, אתה מדליק אש, מדורה, עצים, אז אין בזה בעיה של שביתת כלים, דווקא כלים, וגם זה הרי, המורים האחרים אומרים שזה רק מדרבנן, שזה לא שבצ'מה יוסרים שזה מדאורייתא. כל אופן, האידיאולוגיה שלו היא לגמרי זרה לרוח של חז"ל. חז"ל אומרים ביום שמחתכם זה שבת, ביום שמחתכם ומועדכם וראשי חודשכם, אומרים חז"ל בספרי, ביום שמחתכם זה שבת. שבת זה בשבילנו יום שמחה, זה לא חג, אבל זה יום של הערה רוחנית, של קדושה, של שמחה, לא של עצבות. הוא אומר ששבת זה יום שצריך שלא יהיה באור, שיהיה אווירה של אווירת נחיים. לא תבערו אש בכל מושבותיכם יום השבת. טוב, בכל אופן, היסטוריה מאוד מעניינת, מאוד חשובה, כי מאז אותה תקופה ואילך, נשארה בעם ישראל אותה כת של קראים, שהם יהודים, אבל הם פרשו מדרכי עם ישראל בהלכה, ויצרו לעצמם... הם מה? גם הפרו. הפרו. באיזה מובן? לא, אני שואל אותם. בתקופה... כן, בתקופה יותר מאוחרת, לא בתקופה הראשונה של ענן. פה אתם רואים שהוא מתייחסים אליהם בבוז, אבל בתקופה יותר מאוחרת, בערך 200 שנה אחר כך, אז התפתחה גם ספרות של קראים, בעיקר בנושא של פרשנות המקרא. ואז היו ביניהם גם אנשים שהייתה להם חוכמה בתחום המקרא, בתחום הלשון, ולכן הפרשנים שלנו הרבה פעמים מתווכחים איתם, מתעמתים איתם, בעיקר זה בודק אצל אבן עזרא. אבן עזרא, כל פעם שהוא מזכיר את הקראי, אז הוא עושה ממנו לעג, אבל הוא מתמודד איתו. ורב סעדיה, כמובן, שרב סעדיה היה צריך להקדיש הרבה מכוחותיו להילחם בקראי. בכל אופן, עד ימינו אלה ממש, עד ימינו אלה יש עוד קראים. אומנם עכשיו הם ממש קהילה שולית, אבל היו תקופות, בזמן הרמב״ם במצרים הייתה קהילה קראית גדולה מאוד. אני לא יודע אם הייתה יצר קטנה מהקהילה הרגילה, וזו הייתה צרה גדולה מאוד. הרמב״ם יש לו הרבה תשובות לגבי הקראים. איך להתייחס לקידושים שלהם, איך להתייחס לכל מיני דברים שהם נפקמינה בשבילנו. מה חישו הקראים שהצטוקים כאילו
לא, זה סיפור אחר. צדוקים וקראים זה סיפור אחר לגמרי. הצדוקים, הצדוקים, לפי מה שהרמב"ם מתאר, הם בעצם היו אנשים שכפרו בעיקר. הם בכלל לא האמינו בישארות הנפש, ובעצם זה היה פרישה מהדת בעצם. הקראים, זאת הייתה, וממילא, הרמב"ם אומר, כיוון שהם לא יכלו לגמרי להגיד, טוב, אז אנחנו אפיקורסים, אנחנו עוזבים את הדת היהודית, אז הם עשו כל מיני שינויים בתוך מסגרת היהדות, ובעצם זה היה יותר עניין פוליטי, עניין של תפיסת עמדות כוח וכדומה. אבל הקראים, הם לפחות חשבו באמת ובתמים שהם באמת רוצים להיות נאמנים לתורת משה, והתחילו לנסות לפרש את התורה לפי איך שהם מבינים אותה. אז אמנם זה בניגוד למסורת של התורה שבעל פה, בניגוד לכל מה שהיה במשך הדורות, אבל לפחות הם עשו איזשהו מאמץ רציני לשמור מצוות ולהיות נאמנים לשיטה שלהם. אז זה לא היה פשוט, המלחמה איתם לא הייתה פשוטה. היו תקופות שזה היה ממש קשה, כמו במצרים בזמן הרמב"ם. הרמב"ם כותב דברים חריפים ביותר שאין כדוגמתם, הוא כותב שצריך להתייחס אליהם, אל המינים הראשונים, אלה שבאים כאילו להתחיל קהילה קראית חדשה, צריך להתייחס אליהם בדין מורידים ולא מעלים, וממש בחריפות עצומה. אחר כך הוא ממתן את זה, אבל יש באיגרת תימן שהוא כותב שאם יבוא אליכם אחד כזה וירצה להשפיע, הוא חייב מיטה, צריך להרוג אותו. וכמות אחרים הוא כותב שאם זה כבר בני בניהם כבר גדלו על טעותם, אז הרי הם כתינוקות שנשבו וכו'. כל אופן, זאת הייתה מלחמה קשה. כל זה התחיל אחרי רב יהודאי. אחרי רב יהודאי נפק ענן. אם כן, התקופה הראשונה של הגאונים הייתה בסימן שני הספרים האלה, השאילתות והלכות פסוקות לרב יהודאי גאון. הספר הבא שנודע מתקופת הגאונים, זמנו המדויק לא ידוע, הוא ספר שהתפרסם בכל עולם התורה לדורות ארוכים, הוא ספר הלכות גדולות. הלכות גדולות הוא למעשה שכלול של הלכות פסוקות של רב יהודאי. כי כמה וכמה מהגאונים והראשונים מזכירים את שני הספרים האלה בנשימה אחת, הלכות פסוקות והלכות גדולות. והם מתייחסים להלכות גדולות כספר שהרחיב על ההלכות פסוקות. אגב, הוא גם משתמש בשאילתות, והוא מביא גם מדברי השאילתות. ומה שמעניין הוא שבאירופה, דהיינו באשכנז וצרפת, בלבלו בין שני הספרים האלה, והרבה מהראשונים, האשכנזים או הצרפתים, קוראים לספר הלכות גדולות, הלכות גדולות דרב יהודאי גאון. אבל ידוע בוודאות מי המחבר של הלכות גדולות, לא יודעים בדיוק מתי הוא חי, אבל ידוע בוודאות מה שמו. שמו היה רבי שמעון קיירה. זה מופיע בתשובות של הגאונים, שכותבים בפירוש את הדבר הזה, שהמחבר של הלכות גדולות היה רב שמעון קיירה. הוא לא היה גאון, דהיינו, הוא לא עמד בראש ישיבת צורה או פומפדיטה, הוא היה מהעיר בצרה, שהיא קרובה לסורה יותר מאשר לפומפדיטה, והוא ישב וכתב ספר הלכה, כולל, דהיינו, על נושאים שמקיפים את כל ההלכות שבזמן הזה, כדוגמת ההלכות פסוקות, והוא גם משתמש בהלכות פסוקות הרבה, ומעתיק מההלכות פסוקות הרבה, אבל הוא מרחיב יותר ממנו, וזה הספר שהגיע לתפוצות ישראל השונות בתקופת הראשונים, ספר הלכות גדולות. אז
או בקיצור, בהג, בעל הלכות גדולות. בעל הלכות גדולות זה מופיע בכל הראשונים, בתור ספר הלכה מרכזי מתקופת הגאונים. הוא חי כנראה בשליש הראשון של המאה התשיעית למניינם. דהיינו, בערך קרוב ל-100 שנה אחרי רבי יהודה, אחרי בעל הלכות גדולות, היה בעל הלכות פסוקות. וכפי שאמרתי, הוא ספר שנפוץ בכל העולם היהודי. מה שהחליף אותו זה היה הריף. עד הריף, למעשה הלכות גדולות היה ספר ההלכה העיקרי בעולם היהודי. ספר הלכה שלם, רצוף, על כל ההלכות הנוהגות בזמן הזה. השיטה שלו היא גם כן להביא את הממרות של הגמרא, להביא את, מה שנוגע להלכה, ועל סדר נושאים שאולי דווקא כפי סדר המסכתות של הגמרא. עכשיו, הבהג הוא ספר שכפי שאמרתי נפות, והייתה תופעה מאוד, מאוד מוזרה בקשר לספר הזה. שבהרבה מקומות שהספר הועתק והגיע לשם, היו מעתיקים שהוסיפו בתוך הספר הוספות, על פי מנהגי מקומם, על פי גדולי תורה שהיו במקומם, על פי איך שנוהגים הלכה למעשה, כך שהנוסח של הספר הוא בעייתי. אין בידינו נוסח אחד של ההלכות גדולות שהוא, זה בדיוק מה שיצא מתחת יד המחבר. יש לפחות 3 נוסחאות שונים, שפעם קראו להם הלכות גדולות אספמיה, והלכות גדולות אפריקה. אחר כך אמרו שזה לא נכון, זה לא נכון שזה דווקא נכתב בספרד, וזה נכתב בצפון אפריקה. בכל אופן, יש כיום 3 כתבי יד עיקריים של הלכות גדולות, שיצאו ב3 מהדורות שונות. אחד זה מה שנתפס בוורשה, ואחד זה נתפס על ידי הילדסהיימר בברלין, ואחד זה כתב יד שלישי, שהוא כנראה הכי אמין משלושתם, שנתפס בדורותינו, בימינו, פה בארץ ישראל, על ידי יהודי בשם רבי עזריאל הילדסהיימר הנכד. היה עזריאל הילדסהיימר הסבא, והיה הנכד. הסבא זה היה ראש בית המדרש לרבנים בברלין, רבי עזריאל הילדסהיימר, שחי במאה ה-19. והנכד חי פה בארץ ישראל, שמו גם כן היה עזריאל על שם הסבא שלו, והוא העדיר את ההלכות גדולות מחדש, על פי כתב יד שעדיין לא היה ידוע, ועם כל השינוי הנוסחות מכל כתבי יד האחרים, וזה היום הספר השמיש, ב3 כרכים, לא הבאתי אותו הנה, הוא נמצא בספרייה, 3 כרכים, הלכות גדולות, זה ספר יסוד, כפי שאמרנו, של כל תקופת הגאונים, והראשונים משתמשים בו על ימין ועל שמאל, כך שכדאי מאוד לדעת לגשת אל הספר הזה. יש בספר הזה חוץ מאשר ההלכות שמסודרות לפי נושאים, יש בו גם פעם ראשונה בהיסטוריה מניין תרי"ג מצוות. מניין המצוות של הלכות גדולות הוא מופיע בתור הקדמה לספר, וזה נתפס בסוף הספר למעשה. וזו פעם ראשונה שמישהו מנה תרי"ג מצוות, והרמב״ם מתייחס אליו. כידוע, בהקדמתו לספר המצוות הוא כותב שבעל הלכות גדולות מנה את המצוות, ויש לו הרבה השגות עליו, הרבה מה להגיד עליו. והרמב״ן בהשגותיו על ספר המצוות של הרמב״ם הרבה פעמים מגן על הלכות גדולות, על המניין של הלכות גדולות. בכל אופן, הלכות גדולות הוא גם כן ספר סמכותי, וספר שיש תמיד עניין לעיין בו. הראשונים מביאים אותו על ימין ועל שמאל, ורבנו תם למשל מאוד מאוד מחשיב אותו. הוא אומר שמה שכתוב בהלכות גדולות זה דברי קבלה, זה דברים שאי אפשר לחלוק עליהם כמעט וכולי. כמו שהתייחסו לשאילתות, ככה התייחסו גם להלכות פסוקות ולהלכות גדולות כספרים, שקשה מאוד לחלוק על מה שכתוב בהם, מפני שמה שיש בידם זה בדרך כלל מסורת, מסורת פסיקה שמגיעה עד לאמוראים. הרמב"ן מתבטא במקום אחד בהלכות, במלחמות השם בראש השנה, הוא מתבטא על פסק של הגאונים,
הוא אומר על כיסאו של רב אשי היו יושבים. כאילו מה הוויכוח? אתה רוצה לדווקח עם הגאונים? הגאונים יודעים מה שעשה רב אשי, הם יושבים באותו מקום על אותו כיסא. רב אשי היה ריש מטיבתא במטה מחסיה, מטה מחסיה זה סורה, שם יושבים הגאונים עד היום. אז יש שם רצף של המסורת ההלכתית, ולכן דבריהם דברי קבלה. זה לא אומר שהראשונים לא יושבים לעצמם לחלוק לפעמים, זה לא אומר, אבל הייתה התייחסות מאוד מאוד מחשיבה את דברי הגאונים. וכפי שאמרתי, את שלושת הספרים האלה, השאילתות, הלכות פסוקות והלכות גדולות, החשיבו כמקורות עיקריים של ההלכה, חוץ מתשובות הגאונים, שכמובן נוספו אחר כך במשך הדורות של הגאונים. אלה הם שלושת הספרים באמת העיקריים. אנחנו עוד נדבר בהמשך על סוג אחר לגמרי של ספר, וזה סדר אברהם שהזכרנו אותו מקודם, שהוא סוג לגמרי שונה, זה בעצם סידור, אבל סידור שמביא גם את ההלכות הנוגעות לכל ימות השנה הקשורים למועדים, כך שיש בו גם הרבה פסקי הלכה, אבל זה כבר סוג אחר. בבקשה? לפני רב עמרם? ודאי שהיו סידורים, אבל לא... הנוסח הבבלי של התפילה הוא נוסח שהוא דומה לנוסח שלנו היום, אבל הוא לא שווה לגמרי. אנחנו בכל ברכה, בכל תפילה, בכל דבר, ברכת המזון ותפילת חול ותפילת שבת, נמצא המון שינויי נוסחאות. על זה צריך לדבר בפני עצמו, איך זה קרה שיש כל כך הרבה שינויי נוסחאות בתפילה. אבל זה לא, אין פה סידור שהוא דומה בדיוק לסידור שלנו. וכך גם... מה, לגאונים? קשה אפילו להגיד דבר כזה. זה גם ב... יש סידור רב עמרם ויש סידור של רב סעדיה. סידור של רב סעדיה שגם הוא כתב סידור, הוא שוב פעם שונה לגמרי מהסידור של רב עמרם בהרבה נוסחאות. המון המון נוסחאות הוא שונה. אז מה זה נקרא הנוסח, מי דומה למי, זה קשה מאוד. זה פשוט מראה דבר אחד, שבעצם מה שחזל תקנו זה רק את השלד של הברכות, את החתימה. החתימה היא תמיד שווה, אבל מה יהיה בתוך הברכה, זה חזל לא תקנו מילה במילה. ונוצרו המון נוסחאות לפי החזנים, דהיינו אלה שהיו עוברים לפני התיבה, הם למעשה קבעו את הנוסחאות. הם היו אנשים בעלי אחי, פייטנים, הם קבעו את הנוסח. אז היו נוסחאות שונים לגמרי בארץ ישראל, ונוסחאים בבבל ובמצרים וספרד וצפון אפריקה. אין דבר כזה סידור שהוא הסידור של חזל, כי כנראה שחזל לא קבעו נוסח שלם של הברכות מילה במילה. הם קבעו רק את השלד, הם קבעו רק שיש ברכה שהיא ברכת השיבנו, וברוך אתה השם הרוצה בתשובה, זה מה שהם קבעו. אבל מה להגיד בדיוק באמצע, זה כל נער הנער הופשתי. ככה יוצא מתוך המציאות, אנחנו פשוט רואים את הנוסחאות לנגד עינינו, ואנחנו מבינים שזה המצב.